אוקיי? לא. בנק קריב. טוב. בתפילת ערבית נתחיל לומר בעזרת השם את אמירת ברך עלינו, משנה את העיתי ומחליף את הזמנים. אנחנו, אמנם החורף מתחיל כבר בשמחת תורה, אבל בגלל עולי הרגלים, אנחנו רק בזין במר חשבן מתחילים לומר את אמירת ברך עלינו. עד היום אמרנו רק משיב הרוח ומוריד הגשם. שם, מי ששכח מה הדין שלו, היום בזמננו, אדם ששוכח, הוא אומר במקום זה מוריד הטל, ולכן לא חוזר. זה פחות מורגש העניין של מי ששוכח. גם אם האדם הזה לא כל כך שם לב, בסדר, הוא עדיין לא חזר על אף תפילה בגלל זה. פעם היה חלק מהנוסחאות, כשלא אומרים משיב הרוח ומוריד הגשם, גם לא היו אומרים מוריד הטל. אדם שהיה שוכח, הוא שכח ולא אמר לא זה ולא זה, שם צריך לחזור. מה הם אומרים? עכשיו עדיין שמזכירים גשם. מתי? בקיץ הם לא מזכירים טל? חידוש, אני ראיתי חסידים מסוימים, אני לא יודע להגיד לרב איזה, שאומרים משיב הרוח ומוריד הטל. הם לא אומרים מוריד הטל, הם אומרים משיב הרוח ומוריד הטל, גם בקיץ. זה חלק מהנוסחאות, זה לא כל החסידים, זה חלק, תודה רבה, תזכה מצוות. בכל אופן, שם, לא, תודה רבה. יש בחוי תמיד בריאותנו, ואני, רק כשלא אני לוקח. בכל אופן, שם, גם שם המלצנו בלכתחילה שהאדם ישנן, אתה רב, מחיה מתים אתה, רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם. ששנן את זה 101 פעמים. 90 מספיק, אבל לא דומה שונה פרקו לשונה פרקו 101. אז אמרנו שכדאי לשנן, אפילו שלא חוזר. היום, בעזרת השם, נגיד בקצרה את כמה סעיפים, בלי להרחיב הרבה. בסימן קופת זין, מרן דן בברכת השנים, הכותרת דיני ברכת השנים הוא בו 5 סעיפים. יש 3 סעיפים שקשורים אלינו מהלילה והלאה. בברכת השנים, זה סעיף א', בברכת השנים צריך לומר בה בימות הגשמים ותן תלו מטר לברכה, תן תלו מטר, ומתחילים לשאול מטר בחוץ על הארץ בתפילת ערבית של יום 60 אחר תקופת תשרה, ויום התקופה הוא בכלל ה-60. ובארץ ישראל מתחילים לשאול מילי זין במר חשבן, ושואלים עד תפילת המנחה של ערב יום טוב הראשון של פסח, ומשם ואילך פוסקים מלשאול. בחוץ לארץ ידוע שלא מתחילים היום, אלא רק עוד 60 יום מיום מתקופת תשרה. יש לזה עוד זמן, התאריך הזה הוא קבוע לפי הלועזי. זה לא לפי העברי, כי התקופה גם כן היא לפי הלועזי, אז זה יוצא ב-25 בנובמבר, משהו כזה. שם הם מתחילים לומר, התקופה הייתה שבוע שעבר, יום חמישי, זה הייתה התקופה. תקופת תשרי הייתה ביום חמישי בשעה 10 בבוקר. בסוף כסלב הם יתחילו לומר, עכשיו בזמננו, זה סוף כסלב, הם יתחילו לומר את ה... לא מציינים את זה פה בכלל, אבל הם יתחילו לומר את האמירת וברך עלינו או ותן תעל ומטר. אנחנו מתחילים בליל זין במר חשבן עד ערב חג הפסח במנחה. פעם אחרונה שאנחנו אומרים ברך עלינו זה ערב חג הפסח במנחה. בליל חג הפסח, ליל הסדר, אנחנו עדיין אומרים משיב הרוח ומוריד הגשם, אבל כבר אין את הדין שברך עלינו ותן תעל ומטר, כי מתפעלים רק 7 ברכות. לכן מנחה של ערב חג הפסח, עד אז אנחנו נאמר את אמירת ברך עלינו. השנה קיבלנו עוד חודש במתנה. זה עוד חודש במתנה. טוב. אחרי שלמדנו את זה, מה הדין, מי ששכח? השנה מעוברת, כן. יש לנו מעוברת, אז יש לנו עוד חודש לומר. אם לא, אומר מרן בסעיף ד', אם לא שאל בימות הגשמים, מחזירים אותו, אף על פי ששאל טל. אבל אם שאל מטר ולא טל, אין מחזירים אותו. אדם שאמר היום בלילה ברכנו ותן ברכה לאדמה,
סיים, מברך השנים. מה הדין? אומר מרן, מחזירים אותו. איך מחזירים אותו? איך הכללים של החזרה? יש לנו כמה וכמה תחנות שבהם אדם יכול לתקן את האמירה עצמה שהוא שכח. אומר פה המשנה ברורה, שהיא, הוא מביא מגן אברהם ושערי תשובה, שאם נזכר קודם שהתחיל קדש בשופר, יוגיד שמה מיד את המשפט, ותן טל ומטר לברכה. אפילו שהוא לא מברך בשם ומלכות מברך השנים, עדיין הוא יכול לומר את זה. אבל הוא אומר, הערכנו בזה, ויותר טוב שיגיד את זה בשומע תפילה, ואז יצא ידי חובה שכולי אלמה, וכך גם פסק בקיצור שולחן ערוך. אבל שלדעתו, דעת המשנה ברורה אומר שעדיף שלא יאמר את זה בין הברכות, אלא יאמר את זה בשמע קולנו. למה? כי כיוון בבין הברכות יש אומרים זה כבר שייך לברכה הבאה. יש מחלוקת, לאיפה זה שייך? הרב חושש שמה ישכח. אני שמעתי את זה שיגיד גם אבא עליו השלום, זה אני רוצה להגיד את זה גם כן, העצה שהרב מציע, אבא היה מציע אותה גם כשהרב בדל לחיים טובים וארוכים, אבא עליו השלום גם כן היה מציע אותה. אבל אנחנו צריכים בשביל זה קודם כל תחנה הבאה. אדם שנזכר, התחיל תקע בשופר גדול לחירותנו, נזכר בלמינים ולמלשינים, על הצדיקים, את צמח דוד, מה הוא עושה? לא יחזור לברך עלינו, לא? ממשיך את התפילה עד שומע התפילה, בשומע התפילה שם יאמר, ותן טל ומטר לברכה. יכול לתקן, למה? הוא לא קילל, כשאמר בברכנו, הוא לא עושה שום כללה. אין בעיה. ולכן יכול שם, מה חסר? את הברכה שלו, את התפילה שלו, שיהיה גשם? הוא מזכיר את זה בשומע התפילה. אם לא נזכר, גם לא בשומע התפילה. נזכר ברצה, נזכר במודים, עדיין יכול לתקן. מדי? עד שיגיד את יהיו לרצון האחרון ובא לעקור את רגליו. כל עוד הוא רגיל לומר תחנונים, אפילו ביהיו לרצון. הוא... יש כאלה מסיים את אלוקי נצור, אומרים יהיו לרצון, אחר כך מתחילים עם כל הבקשות שלהם, ובסוף אומרים עוד פעם יהיו לרצון. אז זה נקרא שהוא עדיין לא סיים את התפילה, עדיין שם גם כן יכול לחזור לברכת השנים לתקן. יש מה, אם הוא אומר ברוך אתה השם, יש מחלוקת, יוסף כתב שיגיד למדיני חוקיך, הרב מדבר על ברוך אתה השם בברך השנים. כן, הוא אומר שיגיד זה, אבל במשנה ברורה עוד דיבור פה מחלוקת שיש אומרים לו, שכמו יוסף יגיד זה בין המחלוקת. כיוון שזה לא נקרא שצריך לחזור, כי יש לו את הקנה עדיין. שיש עניין להגיד את זה במקומו. במקום שתקנו אותו. יש מחלוקת. אבל עדיין, האמת שלהגיד למדני חוקיך זה לא ספק ברכות. זה לא נהיה סבל. זה, אין פה חשש סבל, אפשר ללכת בשיטה שלו. אם היה חשש סבל, היינו אומרים אי אפשר לפסוק כמותו, אבל אין חשש סבל. אם אמר רק ברוך אתה השם, הרב אומר פה בשם ההלכה ברורה, שיתקן מיד למדני חוקיך ויחזור לתחילת הברכה ברך עלינו. טוב, בכל אופן, בין שומע התפילה לבין עקירת רגליו, אמרנו גם אם מעריך בתחנונים, גם זה עדיין זה נקרא שלא עקר רגליו, יכול לחזור לברך עלינו ויחזור משם את שאר התפילה. אבל הוא סיים את התפילה, זהו. אפילו אם הוא עדיין לא עקר את רגליו, לפעמים הוא, הפה שלו זריז, הוא מתפלל מהר. תפילתם, אומר לך, תפילתם המהרה תקבל ברצון. לפעמים גם זה דבר טוב, ישנם אנשים, אם הוא מתפלל מילה במילה, לאט לאט, ויתחיל לכוון כל דבר ודבר, את ביור המילים וכוונות, אחרי שיגיע אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, הוא מתחיל לטוס בעולם. הולך פה, הולך שם, כיוון שמעריך בתפילה. אז שם ודאי שעדיף שיקצר, ולא יכוון יותר מדי, רק יכוון פירוש המילים, ויזדרז, זה עדיף, מאשר שיעריך ולא יכוון כלום בתפילה. אז שם, לפעמים אדם מסיים, ועמד מאחריך האדם, שהוא מתפלל מילה במילה לאט לאט. יש כאלה, הלשון שלהם לא קלה, לאט לאט לוקח לו. אתה מסיים בשש דקות, הוא מסיים בעשר דקות. ארבע דקות אתה עומד וחכה לו שיסיים. תגיד, עוד לא עקרתי רגליים, אני אחזור לברך עלינו. לא. אומר, כיוון שזה נקרא כעקורים דמה, ולא יאמר, אלא צריך לחזור לתחילת התפילה. עכשיו,
אומר מרן, מה הדין? מי שחתם שומע תפילה, ועוד לא התחיל רצה. אומר, שם, יגיד ותן לנו מטר לפני שיגיד רצה. למה? אם יתחיל רצה, יצטרך לחזור לברך עלינו. זה כמה וכמה ברכות שיצטרך לברך אותם, סתם. עכשיו, בשומע תפילה, ברוך אתה השם, יגיד לדמי חוקיך, זה ודאי. אמר שומע תפילה, סיים, נזכר, היי, לא אמרתי ותן לנו מטר לברכה. שתקתי. מה אני עושה עכשיו? בין שומע תפילה לבין אמירת המילה רצה, יגיד שם ותן תלו מטר לברכה. זה מה שמרן כותב לנו, וזה מה שאנחנו צריכים לדעת. עכשיו, ידוע כלל הדינים שמי שמסופק, האדם שמסופק, במשך 30 יום, הוא לא... מסתבר שהוא אמר, הופך עולה עמו ישראל ברכנו, כי זה מה שאנחנו רגילים. יש מחלוקת אם זה 30 יום, או 90 תפילות. למה? בשבתות אנחנו לא אומרים. אבל, אנחנו משתדלים לעשות את התקנה שמייעצים לנו כל הפוסקים, ממרן או אולי גם קודם. יש את ההצעה הזו, שלמקרה שאדם יהיה מסופק, הולכים לפי שגרת הלשון. ולכן, הלילה, אחרי שאדם, היו אפילו עכשיו, אם אדם כבר יתפלל מנחה, ישב וישנן 90 פעם או 101 פעמים, ישנן, רופא עולה עמו ישראל, ברך עלינו. זה תחנה ראשונה שאנחנו מייעצים לאדם לבוא ולעשות, שלא ישכח. כפה חיים אומר שיגיד עד תן תן ותן לבחר, פתח לי. למה? למה לא מספיק ברך עלינו? אולי אצל האשכנזים, הוא הביא את זה בשם מי? בשם מי הוא הביא את זה? אם זה אצל אחינו האשכנזים, שאצלהם תמיד אומרים ברך עלינו, אז מובן לי שיגיד, גם אולי יגיד רופא עולם ישראל, יגיד אצלהם את הברכה, לפני ותן תלו מטר לברכה, את הכמה מילים, וימשיך ותן תלו מטר לברכה, בנוסח שלהם. אבל לומר רופא עולם ישראל, ואת כל אמירת ברך עלינו, למה? טוב, מעניין. אז מה נאמר, שעדיף שלא יעשה את זה? שלא ייכנס למחלוקת? אם הוא לא עושה, ברך עלינו השם וקיים את כל זה. רגע, שם למעלה. פה לא הביא את זה. הרב אומר, זה כף החיים, צריך להסתכל שם, אולי זה אחד מפוסקי האשכנזים ואז זה מסתדר. אבל בכל אופן, הוא היה צריך להעיר על זה, כי הרי כף החיים תמיד הולך על פי דברי המקובלים. והמקובלים, בוודאי שזה ברכנו וברך עלינו, הנוסח שלנו, זה לא נוסח אחר, צריך להעין שם. בכל מקרה, כדאי שהאדם ישנן את זה, כדי שיהיה לו את שגרת הלשון. דבר נוסף, אבא היה מייעץ תמיד, ב-30 יום הראשונים, עד זין בכסלב, לומר בכל תפילה, להרגיל את עצמו בכל תפילה, בשומע תפילה, לומר ותן טל ומטר לברכה. למה? כיוון שאם שכח, יהיה לו מה שנקרא בשפה שלנו, מעין ביטוח. הוא קונה תעודת ביטוח, שגם אם אחרי התפילה הוא יתחיל להסתפק, אין לו ספק. הוא יודע, אני מזכיר בשומע תפילה. אמרתי את זה פעם באיזה שיעור, אמר לי מישהו מהקהל, הרב, אם הוא שוכח לומר ברך עלינו, אז גם בשומע התפילה הוא ישכח לומר ותן תלו מטר לברכה. זה לא עצה טובה. אמרתי לו, תשמע, זה שם יש שגרת לשון. רופא עולם ישראל ברכנו, יש לנו שגרת לשון.
גם אם אדם יגיד את 90 פעם, והולכים ואומרים שמספק שגרת הלשון הוא אמר ברך עלינו, אבל מה הדין אם הוא אמר ברכנו? גם אחרי שגרת הלשון לפעמים אדם טועה. קורה שהוא טועה, הוא יצטרך לחזור. מה שאין כן, בשומע התפילה, שם זה לא נוסח שאנחנו רגילים בו. אדם שמוסיף בקשות, אדם ששומע תפילה מוסיף בקשות, פעם הוא מוסיף שהקדוש ברוך הוא יעזור לו בנושא הזה, פעם, כל פעם הצרה שהוא צריך, אז שהוא פעם מוסיף ותן לנו מטר לברכה בשומע תפילה, זה אחרת, הוא יזכור את זה יותר, זה מעין תעודת ביטוח. בזמנו אח שלי עובדיה שאל את אבא, אמר לו אבל זה, אתה כופל את התפילה פעמיים, מה אתה גם בתן דבר מתי לברכה בברכת השנים וגם בשומע התפילה, לא עושים את זה. אמר לו כל זה לא עושים סתם, אבל אני יודע שאמרתי, אני אומר עוד פעם בשביל לבקש עוד פעם, אבל כשאני עושה את זה למצב שאם אני אשכח אני לא אצליח לחזור, זה כן בסדר, זה אפשר יהיה לומר, וזה הפתרון שאבא היה אומר, לומר בשומע התפילה, לומר את אמירת ותן טל ומטר לברכה, להוסיף את זה עד זין בכסלב, כדי שגם אם אדם ישכח, גם אם הוא ידע בבירור שהוא שכח, יהיה לו את הפתרון הזה. לסכם את הדברים, מה אנחנו צריכים לעשות? מי שכבר התפעם מנחה יכול כבר להתחיל לשנן, רופא חולה עמו ישראל ברך עלינו, זה דבר ראשון. דבר שני, גם אם יודע בבירור ששכח, עד שומע התפילה יש לו איך לתקן, אחרי שהתחיל רצה, אין לו כבר איך לתקן, יצטרך לחזור לברך עלינו, עקר רגליו יצטרך לחזור לראש התפילה, כדי להימנע מזה, אדם ירגיל את עצמו, לומר תמיד בברך עלינו, בשומע התפילה, עד זין בכסלב, ותן תעל ומטר לברכה. אם סיים מברך השנים, אם לפני כן, אם ברוך אתה השם, הרב הביא דברי הערכה ברורה, שאמר, יאמר למדני חוקיך, ויחזור לברך את ברך עלינו. את כל האמירה, כל הנוסח של ברך עלינו, ויחתום ברך השנים. סיים, חתם בברך השנים, עוד לא התחיל תקע בשופר גדול, המשנה ברורה מביא, דעת מגן אברהם ושערי תשובה, יאמר שם במקום, ודעתו שעדיף שיגיד את זה בשמע קולנו. התחיל תקע בשופר גדול, לא יזכיר באף ברכה אחרת, עד שמע קולנו. בשמע קולנו יזכיר שם, ותן תעל ומטר. שכח גם בשמע קולנו, עוד לא חתם, אמר ברוך אתה השם, יכול להגיד למדני חוקיך, לומר ותן תעל ומטר לברכה. אמר ברוך אתה השם, שומע תפילה, לא אמר אמירת רצה, יגיד שם ותן תעל ומטר לברכה. התחיל את המילה רצה, חוזר לברך עלינו. עד איפה זה תופס, שחוזר לברך עלינו? עד שסיים את כל תפילת העמידה וכבר עוקר את רגליו, או כבר הגיע למצב שהוא צריך לעקור את רגליו. כמו שאמרנו, שעומד מאחריו אדם שמעריך בתפילה. זאת אומרת, לא עקרתי רגליים. זה לא עוזר, כי הוא סיים את התפילה. סוף כל סוף, הוא כבר לא ממשיך בתפילה ותחנונים. מבחינתו הוא סיים את התפילה, ולכן הוא יצטרך לחזור לראש התפילה כדי לתקן את אמירת ברך עלינו. כמו שאמרנו, הפתרון שירגיל את עצמו בחודש הזה, לומר את אמירת ותן תלו מטר לברכה, זה ברגע שיהיה לו גם את זה, וגם את השינון שהוא ישנן 101 פעמים, זה בעזרת השם לא ישכח אף פעם, וכל מה שלמדנו יישאר רק בתיאוריה. אדם שעכשיו רגיל להתפלל תמיד את תפילת העמידה בעל פה, הרב מאיר הערה נכונה, יש הלכה שכל ברכה שלא בירכנו אותה במשך 30 יום, צריך אדם רק מתוך הספר. גם בברכות שאדם יודע אותם טוב בעל פה. אני אביא לכם דוגמה. הברכות של 7 ברכות של החתונה. אנחנו אנשים פשוטים, לא רגילים לברך את זה. אבל יש רבנים, ראשי ישיבות. ראש ישיבה ממוצע, הוא מברך את הברכות האלה, פעם בשבוע, אולי פעמיים בשבוע, אולי יותר. אז שם הוא כמעט כל השנה לא צריך מתוך הכתב. יכול גם לומר בעל פה. למה? הוא רגיל בברכה הזו, כמו שאני מברך שהכל, הוא מברך שהכל, אני מברך שהכל נהיה בדברו, הוא מברך שהכל ברא לכבודו.
הוא יודע גם את הברכות האחרות. בכל אופן, יש תאריך אחד אצל אותם ראשי ישיבות, שתי תאריכים, שהם חייבים לקחת איתם ברכון. חייבים. מתי זה? מל"ג בעומר, החתונה הראשונה שיש לו אחרי העומר, יותר מחודש לא היה לו חתונות. או אחרי תשעה באב. יותר מחודש, בחטא תשעה באב זה לא מחייב שזה, אם בשבוע של תשעה באב עדיין לא עבר חודש. אבל לפעמים הבחורים לא אוהבים להתחתן בבין הזמנים. החברים לא כולם יכולים לבוא. אז הם עושים את זה בתחילת אלול. כבר עבר מי"ז בתמוז עד תחילת אלול, חודש וחצי עבר. לכן צריך את הברכון. פעם הייתי עם אבא בחתונה בלמדלת לעומר. ואבא הביא איתו את הברכון בכיס. אבא היה אדם מסודר. כשהוא היה הולך ויודע שהוא נמצא בחופה, הוא היה משער שיתנו לו ברכה. הוא לא בירך 30 יום. הוא הביא איתו ברכון בגודל הזה, קטן, דק, שם אותו בכיס, את כל השבע ברכות מוכן. והנה, עלה אחד הרבנים לברך, במקום אשר יצר את האדם בצלמו, התחיל אשר יצר את האדם בחוכמה. התבלבל. אבא מיד הוציא את הברכון, הגיש לו. הגיש לו, הרב תיקן את זה מיד. אחר כך, אבא אמר לי ברכב, אני היה לי את הברכון בכיס, אבל אותו רב היה צריך גם כן, אבל הוא לא שם לב לבעיה הזו, למה? כי 30 יום הוא לא אמר, רק הוא לא זוכר של 30 יום הוא לא אמר, מרוב שהוא רגיל כל הזמן לעשות חופות. אני שמגיע ממש לפעמים לחופות, אני כל פעם זוכר להביא איתי את הברכון. ככה אבא הסביר לי אז את ההלכה. לכן, על פי זה, היום כשאנחנו אומרים את אמירת ברך עלינו, מתי אמרנו את הפעם האחרונה? לפני חצי שנה. יותר מחצי שנה עבר, אולי כבר 7 חודשים כמעט. 7. זה מפסח עד עכשיו, זה עבר כמעט 7 חודשים, לכן צריך אדם את תפילת ערבית לומר מתוך הסידור. דבר נוסף, תמיד שיש שינוי בתפילה, כמו ימים נוראים, נכון שזה יפסק להלכה, היות ואנחנו קוראים מתוך הספר, זה בסדר, לא חייב להכין, אבל ודאי שראוי להכין ולקרוא את הנוסח הזה לפחות פעם אחת, זה לצאת ידי כולי אלמה של הגמרא בסוף מכות, מרן אחידה ועוד. נכון שהמנהג שמקלים בזה, גם בימים נוראים, מי שלא הכין, יכול להתפעל את התפילה גם אם לא הכין אותה. אבל לכתחילה אנחנו אומרים להכין, כדי שאדם יעבור על אמירת ברך עלינו כבר עכשיו, כדי שכבר יתחיל להרגיל, כל זה יתפעל מנחה, ירגיל כבר את לשונו וגם יתפעל מתוך הסידור. עכשיו, עצה טובה, זה הלכה. עצה טובה, אבא תמיד שהיה שינויים. כל פעם, אם זה יעלה ויבוא, אם זה כמו עכשיו, ברכנו וברך עלינו, או משיב הרוח ומוריד הטל, או ראש חודש שחל בשבת, ששם אומרים עוד, עוד מילה אחת יותר, חוץ מהנוסח של אתה יצרת, את מוספה. אבא היה מקפל את האוזן של הדף, באותו מקום שבו השינוי. כדי שהוא מגיע לראש הדף, הוא כבר יזכור בדף הזה, יש את השינוי, כך הוא היה עושה גם כן, כמו שאמרנו, אם זה משיב הרוח, אם זה ברך עלינו, ואם זה יעלה ויבוא. הרמב"ן כל 30 יום ראשונים לשינוי, היה אומר בכל את או משיב הרוח מוריד הגשם, או עכשיו יאמר את אמירת ברך עלינו. עוד פעם, מן הראוי שבכל בית כנסת, אחד מן הקהל יאמר. לא צריך שכל הקהל כולו יאמרו ברך עלינו, ואחד מזכיר לכולם, בסדר, לא צריך שכולם יזכירו לכולם. זה גם כן אחד הדברים שהיינו שומעים הרבה פעמים מאבא, גם שאר שינויים, אמר שאחד מהקהל יגיד, לא צריך, אתה לפעמים נכנס לאיזה בית כנסת, כולם רוצים להראות שהם יודעים שיש את השינוי, אתה שומע 100 פעם משיב הרוח, 100 פעם ברך עלינו, 100 פעם יעלה ויבוא. זה כבר יותר מדי, אין עניין. אחד יגיד, זה יזכיר לכולם. יהי רצון שנזכה שיתקיים בנו תפילת הכהן הגדול, אם שנה זו צריכה להיות חס וחלילה שכונה, שתהיה שנה גשומה, שנזכה לגשמי ברכה. ואומנם השנה זה שנת שמיטה, פחות אכפת לנו על החקלאים, לא חייבים גשם, אבל עדיין גם הם, את יש, אם לא יהיה מים בכלל, יכול ללכת להם השדה לשנה הבאה, לא על השנה הזו שאנחנו
לא על זה מדברים, אלא על שנה הבאה, זה דבר ראשון. דבר שני, גם שאר הדברים, זה לא רק הצמחים. שאר הדברים שהיקום צריך את המים, אם זה מי שתייה, תגיד יש מוטפל, אבל עדיין אין, צריך גם וגם וגם, אנחנו צריכים שתהיה שנה קשומה, ושיבוא גשמי רצון וברכה, כן, יהי רצון. טוב, נחזור להלכות שבת. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זה לא נחשב, רק קצת, אנחנו צריכים הרבה. טוב, אומר מרן, סימן שין יוד, סעיף ח'. דיברנו הרבה פעמים בנושא הזה, כיוון שהיה כל פעם איזה שהם הסתעפויות לדין של בסיס לדבר האסור והמותר. היה את זה בשין ת' למדנו לגבי כלכלה של פירות שיש בתוכה אבן. כאן מרן מביא את זה בצורה שונה. כלי שיש עליו דבר האסור ודבר המותר, מותר לטלטלו, כגון מחתה שיש עליה מבעוד יום אפר שמותר לטלטלו, לחסות בו רוק או צועה, ויש עליה גם כן שברי עצים שהם אסורים בטלטול, מותר לטלטלו מחתה כמו שהיא. וכגון שהדבר המותר חשוב מדבר האסור. אבל אם דבר האסור חשוב יותר מדבר המותר, בטל אצלו ועשו את טלטלו, וטעם יותר טלטול זה משום דלא אפשר למנקת קיטמה לחודה, אפילו ישד אליה מהמחתה, אפילו ישד אליה מהמחתה, או אם צריך למקום המחתה, ואם אני לא צריך לגוף המחתה, לא יטלטלה כמו שהיא, אלא ינער האפר ושברה עצים במקומם, ויטול המחתה. אגב, וכן אם יוכל לנער האיסור לחוד, ינערנו ונטלטלנו עם היתר. וכל זה לא מהר, אלא שהיתר עם האיסור מבעוד יום. אבל אם היה עליו לבד, לא מהנה מה שהניח אצלו היתר בשבת. הגמרא במסכת שבת, דף ממזיין עמוד א', מביאה שם, אמר רבה, כי אבינן ברב נחמן, אבא מטלטלינן קנונה אגב קיטמה, אף על גב דעיקה עליה שברי עצים. בזמנם, כדי להתחמם, לא היה תנור אלוגן, תנור ספירלות, מזגן, הסקה, מה היו עושים? מדליקים מדורה. בסדר, מדורה זה טוב כשאתה נמצא בחוץ. בתוך הבית מה? אז היה מקומות שהיה תנור עצים. תנור עצים, אם זה חדר קטן, אתה מדליק את התנור עצים, כל החדר כולו נהיה חם. אבל אם זה אולם גדול, זה ששם בקצה יהיה תנור עצים, לא אומר שפה יהיה חם. תגיד, אני הייתי במקומות שכן, אתה נמצא היום בבניין אבן, או בנייני עץ. בזמנם לא הייתה בנייה האיכותית, האטומה, תמיד היה נכנס קור. מה היו עושים? היו מחלקים אצל העשירים בעיקר, אצל מה שנקרא המעמד הגבוה, היה כמו מחוות, בתוכה היו שמים את העצים, מדליקים את זה, ואז כל אחד היה לידו כזה דבר, הוא יושב ומתחמם. לכל אחד יש תנור אישי. זה פעם אולי זה היה מצוי, שהיה יותר תנורים. היום בגלל המזגנים, עסקות, אתה כבר כמעט ולא רואה תנורים. אבל פעם, כשלא היה עסקה לכל הבית או לא היה מזגנים, כל אחד, לפעמים זה חדר גדול, לפעמים צריך 2-3 תנורים. טוב, בכל אופן, זה היה התנור שלהם. טוב, המחתה הזו היא דינה כלי שמלאכתו לאיסור. אתה משתמש בה כל הזמן בתור בית קיבול, לגחלים. מה הדין שכלי שמלאכתו לאיסור? לצורך גופו או מקומו מותר לטלטל. מה שאין כן, אם זה חמל הצל או שלא יגנב, אסור. שאלה, זה כשלא הדלקנו בו בשבת, הוא ריק, זה כלי שמלאכתו לאיסור. מה הדין כשהוא מלא? במה הוא מלא? חלק, יש שם כל מיני שאריות של עצים קטנים, פחמים קטנים, שלא נשרפו. ויש שם גם את האפר. מהיום, כדי לסבר את האוזן, כל אדם שיש לו מנגל, אחרי שהוא סיים את השימוש בו, מסתכל מה נשאר בפנים, אפר וכאלה פחמים קטנים שלא נשרפו לגמרי, נשאר.
אומרת שם הגמרא שמותר לטלטל קנונה אגב קיטמה. הקנונה זה המחוות הזו. אגב מה? אגב האפר. מסביר רש"י ואומר, מה הבעיה? אומר, הקנונה זה המחוות הזו. מותר לטלטל בגלל האפר. למה היא צריך היתר לטלטל בגלל האפר? כיוון שנשאר גם העצים הקטנים. העצים הקטנים האלה, הם, יש להם דין שמוקצה, אין להם שום שימוש. אין בהם שום שימוש. האפר בזמנם היה בו שימוש. היו רגילים לחסות עם האפר את הרוק ושאר דברי לכלוך שהיה בבית. לוקחים אפר, שמים על זה, ועל ידי זה מכסים. מה שאנחנו רואים שעושים, יש כתם שמן ברחוב, לוקחים חול, מכסים. זה היו עושים עם האפר בזמנם, כך היה רגילות להשתמש. אם כן, אנחנו לומדים פה דין שהמחוות הזו היא בסיס לדבר האסור, השברי עצים הקטנים, ובסיס לדבר המותר, האפר שיש רגילות להשתמש בו, היות והאפר יש בו יותר שימוש, זה אני מוסיף, זה מדברי הראש, זה הראש בתשובה אומר, צריך שהדבר שמשתמשים בו יהיה יותר חשוב מאשר הדבר שאסור בטלטול. יש זה דברי רש"י, ויש גם דברי התוספות כך, גם הראש כך פוסק. הרמב"ן מסביר הסבר אחר. הוא אומר, הקנונה אגב קיטמה שמותר לטלטל, הכוונה היא לא שמותר לטלטל את המחוות כיוון שיש עליה אפר, אלא אפילו אם יש עליה אפר. מה הפירוש? הוא אומר, הרמב"ן, הר"ן מביא את הרמב"ן, אומר, האפר והשברי עצים בטלים אגב הכלי. זה שיש לך אפר במחוות, זה שיש לך איזה כמה שאריות של עצים, אני עכשיו רוצה להשתמש במחוות, בכלי הזה. כל מה שיש בפנים בטל אגב הכלי. כך מביא את דברי הרמב"ן, חולק עליו הר"ן ואומר שזה לא נראה שכך הריף מסביר, כי אם הריף היה מסביר כך, מתי זה יכול להיות מציאותי? אומר, רק אם הדליקו, אם לא השתמשו בזה בערב שבת, מצד שני עכשיו אתה אומר שיש על זה, איך יכול להיות? אומר שהגוי ידליק בזה באמצע שבת, וזה נכבה, ואז רק במצב כזה יכול להיות שזה לא היה בסיס לדבר האסור, וזה יהיה בטל אגב המחוות. אבל במציאות זה לא קורה הרבה, וגם הריף לא פירש עד כדי כך, לכן נראה שהריף לא סובר כך. הרמב״ם מביא הסבר שלישי. אומר, קנונה אגב קיטמה, אתה יודע למה מותר לקחת? כיוון שיש לזה דין גרף של ראי. כולם שואלים על דברי הרמב״ם, איך יש לזה דין גרף של ראי? מה, זה לא הסוגיה, הסוגיה מדברת של בסיס דבר האסור והמותר, לא גרף של ראי. הרב המגיד מנסה ליישב בדוחק, הוא אומר, זה די נשאר דוחק, ואז הוא מביא עוד תירוץ, אני לא יודע אם זה להסביר את דברי הרמב״ם, או הוא מסביר את השיטה שלו, בלי לומר אני חולק על הרמב״ם. הוא אומר, צריך לגרוס בספריו שמשום שראוי לגרף של ראי. לא שזה גרף של ראי, להוסיף מילה אחת, שראוי לגרף של ראי. ואז מה ההסבר? אותו האפר שנמצא במחוות הוא לא גרף של ראי, אבל הוא ראוי לגרף של ראי. מה פירוש? ראוי לחסות בו את הגרף של ראי, וכך מסביר הרב המגיד שזה יהיה בסיס להיתר והאיסור, ואז יהיה מותר להשתמש. כמו ש... היום אפר דינו כמוקצה לגמרי. אולי אם יש בו איזה שימוש, אני מעלה רעיון, אני לא בטוח, לזבל את הגינה, לא עכשיו בשמיטה, אולי שם, ואתה גנן, או יש לך וילה, ואתה יש לך, אתה יודע לעשות את זה, אולי, שם אולי מישהו ישמור, עליו אחי, אני לא ראיתי אף פעם שבאדם לוקח אפילו את הפחמים שנשארים בתוך המנגל, נשאר לו אפילו כאלה גדולים, הוא לא עשה הרבה זמן, הוא מילא גחלים, וחיבר אותם אחר כך עם המים. תגיד לו, מה אתה עושה עם הפחמים האלה? הוא אומר לך, אני עכשיו מחפש פח לזרוק את זה. יש פה 5 שקל פחמים, לא חבל? הוא אומר לך, אני אקח את זה לבית. מתי פעם הבאה שאני אדליק מנגל? עוד 5 שנים? כמה לכלוך זה יעשה לי? או יש כאלה, אומר לך לפני כן,
אני לרכב שלי לא מכניס כזה לכלוך. בקושי את המנגל עצמו אני לוקח. אתה רוצה אני אקח עוד פחמים שנכנחו לי את כל האוטו? אז זה אנשים זורקים. הנה חנמה, היום בזמננו שזורקים את הפחמים ואת האפר, זה לא ראוי לשום דבר, בוודאי שהמנגל שנמצא בחצר או במרפסת, הוא כולו, אם יש עליו עדיין אפר או פחמים, זה מוקצה גמור, והמנגל הוא לא כלי שמלכתו לאיסור, אלא בסיס לדבר האסור, הוא עולה דרגה למוקצה מחמת גופו. אז למרות שמנגל ריק, דינו כלי שמלכתו לאיסור. אבל אם יש בתוכו פחמים, אני יש לי חצר, אני משאיר את הפחמים כדי להדליק גם פעם הבאה. או אפילו סתם, התעצלתי לנקות את זה. הפחמים נמצאים שם בערב שבת, והתכוונתי זה יישאר שם? כן, התכוונתי. שאני משאיר את הפחמים בתוך המנגל והולך. אני מתכוון זה יישאר. לכן, בערב שבת זה היה שם כך, זה יהיה בסיס דבר האסור, ודינו יהיה מוקצה מחמת גופו, אפילו אם כל הגחלים הפכו להיות אפר. אתה אומר, זה ראוי? אף אחד לא רק לא משתמש. אף אחד אפילו לא חושב שזה ראוי. אפילו במחשבה, תשאל בן אדם, יש לי עכשיו לכלוך, איך אני, אין לי איך לחסות אותו. איך אני אחסה? יגיד לך, תיקח חול, תיקח אפר, תיקח, יגיד לך את כל הדברים. אפר הוא לא יגיד לך. לא, לא שדלקו בבין השמשות. למה? אם הגחלים דולקים בבין השמשות, התחתית הפך להיות בסיס למוקצה מחמת איסור. אבל זה גם דבר האסור, למה פה לא אומרים את זה? האפר היה דבר מותר. הגחלים האלה היו... איסור. דבר האסור. מה יותר חשוב לו? אני אשאל את הרב. מה יותר חשוב? עכשיו זה מחובה. אבל כשזה היה דלוק, כשזה היה בסיס בכניסת השבת. אז למה לא, בפרק הזה לא אומרים בסיס לדבר אסור והמותר? בכניסת שבת, שיש לי גחלים. אני שואל אם הגחלים האלה, לא הבנתי כבר, זה דיבור שהגחלים היו דולקים ואפילו הכי מותר, עכשיו שזה קבוי, למה הגבר שזה בסיס לדבר אסור והמותר? הוא מרם מדבר שהגחלים היו מחובים בערב שבת, זה השאלה שלי. להבין את מרן, קצת מרן. מרן מדבר על האפר, הוא מדגיש שזה היה מבעוד יום האפר. זה דין נולד, זה דין נולד, נראה בהמשך השיעור. הרב שואל שאלה אחרת. יש לי אפר בתוך המנגל. אני רוצה אחר כך לבוא ולקחת, יש גחלים בכניסת שבת, הדלקתי. אני רוצה לבוא ולטלטל, לומר זה בסיס לאסור ולמותר. בכניסת שבת, האסור יותר חשוב מהמותר. למה? כי זה דלוק. מה יותר חשוב לך? קצת אפר לחסות לכלוך או להתחמם מהגחלים? גחלים. הגחלים יותר חשובים ולכן בסיס לדבר האסור והמותר שהאסור יותר חשוב. אחרי שנכבו הגחלים, מה יותר חשוב? האפר. זה נהיה עוד פעם, קנו נהגב קיטמה. פלחס, טישו. אפשר, תחילה, תישו. אפשר, אם אדם יש לו את האפשרות הזו ואז האם אנחנו מסתכלים על כניסת שבת, זה היה בסיס לאסור ולמותר, או מסתכלים, כאילו אסור ולמותר והאסור יותר חשוב, או מסתכלים על עכשיו, ועכשיו אם כן, זה יהיה, תודה רבה, זה יהיה בסיס לדבר שהמותר יותר חשוב ולא האיסור. מחילה. את האמת לא ראיתי על זה התייחסות הרב. צריך לבדוק עוד פעם בכללים של הבסיס. פשט במרן אין, הוא לא מתייחס. הוא לא מתייחס לנושא הזה, אם היה דלוק או לא היה דלוק. האחרונים האחרים מתייחסים לגבי אם יהיה מותר להשתמש באפר. לא לטלטל את הכל. יש לי אפר מערב שבת. נניח היה שמה 100 גרם אפר. במהלך השבת דלק שם הגחלים, נוצר עוד 20 גרם אפר. זה מותר, בטל ברוב. זה לא ניכר האיסור. לא היה ניכר אף פעם האיסור בפני עצמו. בטל ברוב, למרות שמגן אברהם אומר, זה לח בלח, הוא משווה את זה לקמח. אומר, אבל פה זה רק מוקצה, זה דרבנן, לא צריך להחמיר עד כדי כך, בטל ברוב. לא צריך ביטול ב-60, מספיק, חד בתרי בטיל. אפילו זה יהיה 99 מול 100,
בטל. טוב, זה לטלטל את האפר. השאלה לגבי הבסיס עצמו, מה שם יהיה, אני לא, את האמת שלא ראיתי התייחסות, מה אז נאמר. לכאורה, נדמה את זה לבסיס דבר האסור והמותר שניתה לאיסור. בסיס לאסור ולמותר כשניתה לאיסור. מותר לטלטל? כן, אבל פה, אם נאמר... פה גם היתר, זה לא סתם ניתה לאיסור, זה בוודאי, זה מוקצה לחקי שבת, אבל עוד פעם, אני רוצה לחדד. עכשיו יש לי בסיס דבר האסור והמותר, שהאסור יותר חשוב מהמותר. הגיע ילד, הגיע גוי, לקח את האסור. אפילו שיש לי פה מותר, אסור. למה? כי מבין השמשות זה היה יותר אסור מאשר מותר. אולי נאמר את זה גם פה. אמנם זה לא מרן. אני לא אומר שזה מה שמרן אומר, ולא ראיתי את זה כתוב. אבל אני מנסה לדמות את זה לזה. עכשיו בבין השמשות, אני בא לרב, יש לך קנונה דולקת. מה יותר חשוב לך, האפר או הגחלים? בבין השמשות? הגחלים. עכשיו, זה שהגחלים קבעו, אז נדמה את זה שניתן לאיסור. לקחו את האיסור. עדיין זה ממשיך להיות בסיס, כיוון שבבין השמשות, מי גודית קיצה, בבין השמשות קיצה לכולי יומה. אולי נאמר בצורה הזו גם פה. אפילו שהגחלים יהיו אפר, הם פחות מה... כן, אפילו שאחר כך הם יהיו פחות, אבל אני אומר, אפילו אם לגמרי הם לא יהיו, עדיין הבסיס דבר האסור נשאר פה. אני מדמה את זה כאילו ניטל. אני רוצה לומר, נכון, הגחלים קיימים פה, והרב אומר, עכשיו הם לא חשובים. אז אני משווה את זה, את הלא חשובים, מול האפר, אני משווה את זה כאילו זה ניטל לגמרי. הפעם בדיבור שהגחלים קבועים. אם נסביר כמו שאני אומר, חייב שהגחלים יהיו קבועים. אני לא, לא ראיתי את זה בפנים, אני אומר לרב את האמת, אבל כשהרב שאל, אני ככה מסברה. אלא אם כן הרב יגיד לי שהיות ובין השמשות הוא ידע שזה יהיה עוד מעט הכל אפר, הוא ידע שלא יישארו הגחלים האלה, ונדמה את זה לגמרו בידי אדם. או שנאמר לא, צריך תנאי, כמו בלהבה שצריך תנאי. ודאי שאם יעשה תנאי, זה יהיה יותר דומה ללהבה. אבל אם לא עושה תנאי, נשתדל לעיין בזה ונשתדל להגיד לרב שבוע הבא מה הצלחנו לראות. בכל אופן, בנושא שלנו, של הקנונה, אגב, קדמה, בית יוסף מביא לנו את דברי הראש בתשובה, כמו שאמרנו שצריך שההיתר יהיה תמיד שווה יותר מהאיסור. מביא כאן על המקום מגן אברהם ומאיר, מי קובע מה שווה יותר, מה שווה פחות? הזכרנו את זה כמה וכמה פעמים. מה שווה יותר, מה שווה פחות, מי קובע את זה? מה שהולך בשוק, מה שעולה, העגבניה עולה שקל והמצית או הכסף יש שם חצי שקל, אז תגיד היתר יותר מהאיסור. או שתאמר מה שאני עכשיו מתייחס לזה. לפעמים יש אדם, יש לו משקפיים, נביא את הדוגמה הזו. אדם עם מספר נמוך, משקפיים בשבילו שווים בערך מה שהם עלו לו, ולפעמים גם פחות. למה? תבוא אליו, תגידו כמה אתה מוכר לי עכשיו את המשקפיים האלה, יגיד לך, תיקח, תביא 100 שקל, אני אלך אעשה חדש ב-200 שקל, הגיע הזמן להתחדש. טוב. אבל אדם שיש לו מספר גבוה, תבוא אליו, תגיד לו, יש לך משקפיים ישנות, תן לי אותם. אני מוכן לשלם. תגיד לך, מה פתאום? אם ישבר לי, מה אני אעשה? תלך אליו במגירה שלו, תמיד יש עוד משקף רזרבה. עכשיו, אני לא מדבר על אדם שיש לו משקף רזרבה. אדם שיש לו משקף אחד. הוא בערב שבת הניח את המשקפיים במגירה של הכסף. יש שם 1,000 שקל ויש שם
את המשקפיים שלו ששוות נניח 800 שקל. תגיד, הכסף, המוקצה לחמת גופו, שווה יותר מהמשקפיים. אבל תבוא לאדם הזה, תגיד לו, משקפיים כמה שוות בשבילך. הוא אומר, אני? כדי לא להיות עיוור? כדי לא ללכת בשבת ולהתקל וליפול? זה שווה לי יותר מאלף שקל, זה לא 800 שקל, זה שווה יותר בשבילי. אז בזה, האם מתייחסים ככה או מתייחסים למה שהמחיר שוק של זה? אומר המגן אברהם, שמתייחסים לפי מה שהאדם הוא מרגיש כלפי החפץ, ולא לפי מה שזה באמת, והוא מוכיח את זה מהגמרא, ששם היה טלטלו אפר עם קרטין, חתיכות חשובות יותר, ואז אומר, קרטין בי רבי מי חשיבה? כאילו, איך אתה אומר שיש לך שם משהו שמותר ויש בו תועלת? הרי אצל בית רבי לא משתמשים בזה כבר. אתה רואה שמתייחסים לאדם עצמו, בדיני מוקצה, אנחנו מתייחסים מה האדם מחשיב בעצמו, איך זה נחשב. מפה זה מסתעף לעוד מחלוקת. האם אני יכול לומר, עכשיו בשבילי זה שווה יותר מאשר הכסף? יש לי סידור ויש לי 100 שקל במגירה. הסידור בשבת שווה לי יותר מ-100 שקל. ה-100 שקל בשבת לא שווה לי כלום. יש לו שווי, אבל אני לא יכול לקנות, לא יכול שום דבר. אין לי בזה חשיבות. מה שאין כן הסידור, אין לי עוד סידור אחר, יש לי בזה חשיבות. או כמו הדוגמה של המשקפיים, אין לי עוד משקפיים, אפילו שיש שם במגירה 10,000 שקל, המשקפיים יותר חשובות עכשיו, 10,000 שקל אני לא יכול לעשות כלום, במשקפיים אני יכול. וכן כל שאר המוקצה, רוב ככל המוקצה שיש לי במגירה, לא חשוב לי בשבת, לעומת דבר היתר שאני צריך. כמובן, כשאין לי עוד את אותו דבר היתר, אני מדגיש, כי אם יש לי את אותו דבר היתר, אז זה לא באמת שווה לך. עד שתיקח את הסידור שיש במגירה, קח סידור מהספרייה, אז באמת זה לא שווה לך הסידור הזה יותר מדי. אתה לא יכול להגיד, לא, הסידור הזה עכשיו, כדי שאני אתפעל מתוך הסידור הזה, הוא שווה לי יותר מ-5,000 שקל, הוא שווה לי יותר מ-100 שקל. אי אפשר לשקר עד כדי כך. זה האגרות משה כך סובר, והרב אוירבך כך סובר, וגם ראיתי כך שהביא להלכה הרב אופיר מלכה, יש לו ספר על הלכות שבת, על הלכות שבת, גם כן הוא הביא שהולכים לפי מה שחשוב לך עכשיו. אבל קשה מאוד לבוא ולומר את זה. למה? כל דיני בסיס לדבר האסור והמותר משתנה ברגע עד כדי ביטול. זה לא מתבטל חוץ מהדוגמה שהבאתי, כשיש לי שניים אותו דבר. אבל עליו אחי, יש לי 100,000 שקל במגירה במזומן, ויש לי חבילת טישו, ואין לי עוד טישו בבית. תבוא תאמר, עכשיו הטישו יותר חשוב. זה, אז אם כן, אם במצב כזה ככה, אז איפה יש לנו בכלל הגדרה שבסיס דבר האסור והמותר? מה תאמר? רק אם יש לי עוד אחד. בשביל מקרה כזה נדיר, זה קשה לומר את זה. זאת ועוד, אחד המקורות שראיתי שהביא הרב אופיר מלכה, הוא דייק ממשנה ברורה ברש עין וב שכתב לגבי המנורה, מנורת שמן שהיו מדליקים. הדין שהבסיס לדבר האסור, הלהבה היא מוקצה מחמת איסור, השמן דינו בסיס לדבר האסור, או גם אם יש מגש או משהו. שם המשנה ברורה כותב שאם שם אוכל על שמן, הנר בטל בגלל האוכל. נדייק מזה שאתה רואה, כיוון שהאוכל חשוב לי לשבת, הלחם חשוב לי לשבת, לכן הוא עכשיו החשוב, אפילו אם תגיד שהנר שווה יותר. אבל שם אני הסתכלתי עוד פעם בתוך הלשון משנה ברורה, אין את זה כאן לפניי, אבל הסתכלתי בלשון משנה ברורה שם, הוא כותב שהוא מדבר על הנר, הוא אומר, דהיינו השלאבת. לא על הנר כולו. למה הוא מוסיף את המילים, דהיינו השלאבת? אם הכלל הוא בסיס הדבר האסור והמותר לפי החשיבות שלי, והלחם יותר חשוב לי מהשמן, יותר חשוב לי מהנר, ואז בכלל אין דין בסיס דבר האסור והמותר, מה הוא מזכיר לי?
שהלחם בוודאי יותר חשוב מהנר, דהיינו השלבת. הלחם יותר חשוב מהנר, כיוון שאני צריך אותו לסעודת שבת. בוודאי שהוא יותר חשוב לי. נר שבת הוא דרבנן, סעודת שבת, לחם, דאורייתא. מה שאמרנו, נר שבת וקידוש עדיף, אפילו שקידוש הוא דאורייתא, למה? כי יכול לקדש על הלחם. אבל אם יש לו רק לחם, אין לו נר שבת, יאכל לחם ולא יעשה נר שבת, נכון? אז אתה רואה שהלחם יותר חשוב מהנר, נכון? ודאי תמיד הלחם יותר חשוב מהנר. אז למה הוא צריך לומר דהיינו השלבת? למה? נכון שהיא מהירה לו, אבל עדיין, מה השווי שלה? מה השווי של השלבת? שום דבר, כלום. זה שאני משתמש ושם הרבה שמן, ועל ידי השמן זה שווה, זה השמן. אבל בוודאי שאם יש לך חתיכת לחם, אפילו חתיכת לחם הכי פשוטה, לקחת לחם פרוס, פרוסה אחת, שמת עליו מגש, מה שווה יותר? הלהבה או מה ששמת על המגש? את החתיכת לחם הזו. לכן, על פניו, כך נראה לומר שמדברי המשנה ברורה, אני מדייק שדעת המשנה ברורה, שבסיס דבר האסור והמותר הולך לפי שווי אמיתי. נכון שאנחנו מייחסים חשיבות גם מה שאני מתייחס למוצר. זה כן. יש לי עכשיו סידור שקיבלתי ירושה. בוודאי שהוא לא שווה לי כמו שעולה סידור יד שנייה ליד השטיבלח, 2 שקל. הוא שווה לי 100 שקל, 200 שקל. אבל אני אבוא ואומר, לא, הסידור הזה שווה בשבילי 50,000 שקל. מוגזם. צריך להיות אמיתי. צריך לתת את היחס המתאים. וכך גם נראה דעתו של סבא בחזון עובדיה. על פניו כך הוא סובר. יש כאלה שרצו לחלק. מה שאני עסקתי בסוגיה הזו, יצא לי שלומר בצורה הזו. אבל גם גדולי עולם אמרו אחרת. ראיתי שהביאו באורחות רבנו שאצל סטייפלר, וגם אצל החזון איש, היו סומכים לטלטל את המגש אגב הלחם. ורצו להוכיח מזה לומר שהלחם יותר חשוב מהנר ולכן מותר. אבל אי אפשר לומר ככה. ברגע שמשנה ברורה הוסיף את המילים דהיינו השלבת, בסדר, מותר לטלטל בגלל הלחם. אבל כי הבסיס, מה הדין של הפעמותים בשבת? מדין? בסיס דבר האסור. איזה בסיס הוא? כמו השלבת. לא יותר מהשלבת. אני לא יכול להגיד, הפעמותים עולים 5,000 שקל, הלחם עולה 6 שקל, אז לא, זה לא יכול. כי הפעמותים הם מקבלים דין שבסיס דבר האסור, לא יותר מהשלבת. עד השווי של השלבת, זה יהיה השווי שמולו אנחנו צריכים לעמוד. ולכן, גם בדעת החזון איש, אני לא יודע לומר, בבירור, וצריך לשאול אולי רב חיים קניבסקי, הוא שיהיה בריא, הוא יודע מה אבא שלו אמר בזה יותר, הוא חי שם, גם אצל הדוד שלו, הרב חזון איש, גם כן, הוא יכול יותר לומר לנו, אלוהי שיהיה מי שישאל אותו, יגיד לנו תשובה. אבל על פניו, ממה שנראה לי בדעת המשנה ברורה, וכך גם נראה לי שסבא סובר, שהולכים לפי השווי האמיתי של המוצר, יש גם את היחס, איך תעשו את המגן אברהם, איך זה מסתדר, את היחס שאני נותן למוצר. דהיינו, אם יש לך רק חבילת טישו אחת בבית, ויש לך במגירה 20 שקל, הטישו עולה 2 שקל, המגירה יש בה 20 שקל. שם אני מוכן להאמין לך, שעכשיו בשבילך, כדי לא ללכת לבקש מהשכנים טישו וכו', אתה מוכן לשלם 20 שקל על חבילת טישו. בסדר, אני אהיה מוכן להאמין. אבל אם יש שם 400-500 שקל, אני נחלך לשכנים. מי ישלם 400-500 שקל על חבילה אחת? לכן, בכל דבר צריך שיהיה אמיתי, ועל פי זה להכריע את העניין של בסיס לדבר האסור והמותר. עכשיו, גם כשיש לי בסיס לדבר האסור והמותר, יש לנו את הכללים שלמדנו לפני כן. בכלכלה ובפירות אמרנו, לכתחילה ינער את האבן מתוכה, רק אם הפירות ייפסדו, לא צריך. אותו דבר גם פה, יש לך איך לנער את העצים, תנער. אבל פה אי אפשר לנער, זה עצים קטנים, ואז גם כשתנער, אתה לוקח את האפר, תמיד אתה תרים גם כן את העצים הקטנים. זה לא יעזור שתנער, לכן מותר דין בסיס דבר האסור והמותר. אבל אם באמת יעזור שאני אנער, או אני צריך רק את המחוות, אני לא צריך את האפר. אני צריך עכשיו רק את המחוות, את הכלי. עד שאתה רוצה לטלטל אותו,
תהפוך את הכלי, תנער אותו במקום, טלטול מן הצד, ואז תיקח את זה כשהוא ריק, אל תטלטל בכלל את דבר האיסור. זה עוזר כשאני צריך את הכלי. אבל אם אני צריך את המקום, אם אני צריך את המקום, אני לא יכול לנער אותו, מותר לי להזיז, אם היתר שווה יותר מן האיסור. דבר נוסף, אם היכול להיפסד, אם אני אנער על הרצפה, יהיה נזק, כמו שראינו עם הפירות, הלכים שמתרטבים. גם בזה יהיה מותר לטלטל, גם את היתר וגם את האיסור. יש לנו דין נוסף, מביא רמה, זה מדברי הרשב"א. אומר, כל מה שאנחנו רואים בזה דבר האסור והמותר, דווקא אם היה מונח מערב שבת, גם היתר וגם איסור. אבל אם היה מונח מערב שבת, רק איסור. עכשיו אני צריך להזיז את השולחן הזה, מפריע לי, אני אומר, רגע, כמה זה שווה? 50 שקל? אני הולך מביא שמיכת פוך, עולה 700 שקל, שם על השולחן, אומר, הנה, עכשיו בסיס דבר האסור והמותר, אני רוצה לטלטל. אומר הרשב"א, לגבי כיס של מעות, שם הוא מביא את הדוגמה הזו, אומר, לא יעזור שיוסיף באמצע שבת, אומר, אפילו אם יגנבו לו את הכסף, אפילו אם באה המלכות לקחת לו את הכסף, אפילו אם יש דלקה, יאבד את הממון הזה. לא יעזור, יישאר בסיס, עסק עם המעות, יישאר בסיס לדבר האסור ואסור לטלטל אותו. מאיר התז ואומר, כל זה כשהאיסור היה מערב שבת. אבל אם האיסור הונח באמצע השבת, היות ויש לנו כלל שאין מוקצה לחצי שבת, לכן זה לא בסיס דבר האסור כמו כשהיה מונח מערב שבת. ושם, היות וזה רק באמצע שבת הפך להיות מוקצה, אם תוסיף עליו את היתר, יהיה מותר לטלטל את זה ממקומו, כיוון שהוא שינה את זה במהלך השבת, אין מוקצה לחצי שבת, יוכל גם כן לבוא להוסיף. דבר נוסף, אנחנו יודעים שאין בסיס לדבר האסור, אלא אם כן נניח אותו בכוונה. אומרים הרב אוירבך ואורחות שבת וגם הרב קרליץ, מה הדין אם הפוך? את האיסור הנחתי בכוונה, אבל את היתר הנחתי בטעות. אישה הורידה תכשיט, שמה במגירה. תכננה לקחת את זה משם, השאירה את זה במגירה בבין השמשות, והאיסור היא תכננה שישאר שם האיסור. הכסף היא רצתה שישאר שם. מותר להשתמש במגירה הזו או לא? התכשיט שווה יותר מהכסף. הכסף יש שם 100 שקל, התכשיט שווה 500 שקל. אומר הרב אוירבך, בזה נאמר שאפילו הוא נח בטעות, אבל בסיס ליתר ולאיסור. למה? אומר, כדי לבוא לאסור, צריך דעת מכוון. אתה בא לאסור דבר מותר, תתכוון להישאר שם כל השבת. אבל כדי למנוע שיהיה אסור, גם אם לא התכוונתי, סוף כל סוף, בכניסת שבת, היה מותר בטלטול שם הדברים? התכשיט הזה הוא מותר. כשהדבר אסור והוא בא לאסור עוד דבר, בזה אנחנו צריכים כוונת מכוון. אבל עליו אחי, לא. הזכרנו שיש בעיה של נולד בשבת לגבי שער האפר. אם היה, כמו שהרב שאל, אם היה דלוק שם הגחלים ונשאר עוד אפר, אני רוצה להשתמש באפר הזה. כתבו הפוסקים שאם לא היה אפר מערב שבת, רק בשבת, אומר מגן אברהם, הוא דייק מיישון לשולחן ערוך, האפר הזה מוקצה, דין שנולד, הוא לא היה פה בערב שבת, הוא היה גחלים, עכשיו הוא אפר, בא לכאן משהו חדש. אם נתערב באפר אחר, בטל ברוב. מה הדין? מים הנוטפים מהעצים? אומר הלבוש, זה בימי ניסן, המים שנוטפים מהעצים, נקרא גם כן נולד, ואסור יהיה לקחת את זה. היום בזמננו, איך יש לנו את זה? המים של המסגן. המים של המסגן, זה בכניסת שבת לא היה בעולם, רק מחמת שהמסגן פועל, הוא מייצר את המים. אפילו אם אדם יש לו קד שמקבל את המים האלה כל הזמן, שאומר שיהיה לו מים מזוקקים, היות וזה מין במינו, לך בלך, אפילו באלף זה לא בטיל. יהיה הקד של המים אסור בטלטול מדין נולד. אל תגיד כמה כמה בטיל. למה? זה מין במינו. אם תשים שמה בתוך הקד הזה פטל, זה כבר מין בינו מינו, בזה בטל באחד בתרי, יוכל, בטל ב-60, יוכל בביטול הזה כמה כמה בטיל, כל פעם שנפלה טיפה היא בטלה ב-60, ויהיה מותר, זה המים של המסגן. מה הדין אם יורד גשם? יורד גשם, שמתי קערה בחוץ, רוצה לשתות את זה. מותר או אסור? מותר.
הגמרא במסכת עירובין אומרת שהגשם קיים כבר בערב שבת. הוא רק זז ממקום למקום. הגשם כבר נוצר בתוך העננים. זה שהוא עכשיו יורד פה, זה לא גשם שנוצר עכשיו. זה נוצר כבר אתמול, שלשום, וזה הגיע לפה. איך חזאי מזג האוויר יודע להגיד לך, עוד שבוע יהיה גשם פה בירושלים. הוא רואה את העננים שמתדברים כבר באירופה, והם באים לפה, הוא מודד כיוון רוח, ומהירות הרוח, ועל פי זה הוא אומר לך, כמה זמן ייקח שזה יבוא לפה, ואז הוא מחשבן לפי כיוונים, אומר לך, ירושלים יהיה גשם, ירושלים לא יהיה גשם. זה על פי זה, אבל, העננים כבר קיימים, ולכן מגשמים מותר יהיה לשתות אותם בשבת, אין בהם דין של נולד, זה לא נוצר מחדש. בחוץ לארץ יש עוד שאלה, יורד שם הרבה שלגים, זה לא כמו פה. שם החוק מחייב לפנות את השלג, או הוא צריך ללכת לבית הכנסת, הוא רוצה לפנות, לכל אחד יש כף מיוחדת, הוא בא מפנה בתוך החצר שלו, בתוך המקום מקום שיש עירוב כמובן, מקומות שאין עירוב, אין, לא נתיר לו, אבל מקום שיש עירוב, או מקום שזה חצר פרטית, הוא רוצה לפנות כדי לצאת מהבית, נתיר לו, כיוון אסור לשחק בשלג מדין סוחט. אבל כשהוא רק מפנה, השלג הזה היה קיים בעננים, זה שעכשיו הוא על הרצפה, זה אין בעיה, זה לא מוקצה, השלג עצמו הוא לא מוקצה. לבוא ולרסק אותו, זה אסור. אבל אם אני עכשיו לוקח ומרים שלג בלי לרסק, וזה אין איסור, זה לא אוהב ומוקצה, ויהיה מותר לפנות כדי ללכת לתפילה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר,